מספר סיפור על ילד דתי תכלס, בחברה דתית, עם רב אחד שהיה לו לב גדול. בעצם הילד הזה הלך לישיבה. לא כי הוא רצה שזה משהו חיפש בחיים, שהוא נרשם לאיזה מסלול חיים, משהו כזה. ככה הוא נולד, להורים דתיים, ששולחים את הילד שלהם למוסד דתי. והיה שם לימודים במוסד שהוא לא התחבר אליהם. לא יודע, לא שהוא לא ילד חכם פשוט, אולי הוא פחות התחבר לאנשים, אולי פחות לכפייה. הכל שם היה מאוד כאילו לוז במוסגר כזה, עכשיו לומדים את זה ועכשיו מתפללים את זה, וילד בתור ילד, בן 15 בערך, זה לא אחרי כמה שנים שהוא סחב לפחות, זה היה לבית ג' אז כבר די, הגיע הקש ששבר את גב הגמל. מה שקרה זה משהו מיוחד, פשוט נמאס לו, מכירים לזה שיש הרבה ייאוש שמצטבר, אז זה פחות או יותר מה שקרה. והוא לא היה אחד שמשתף, הוא לא דיבר עם אף אחד יותר מדי, רק כשהוא רצה באמת לעזוב אז הוא בא לרב לשאול אותו, לקבל ממנו אישור לעזוב, גם ההורים שלו לא סיפר. לא ציפה ממנו שום דבר, לא חושב שהם מצפים ממנו למשהו. והוא אמר לרב שלו, זהו, אני עוזב את הישיבה ונלך לעבוד שיפוצניק או משהו, נמצא משהו שיותר מתאים לכישורים שלי, למה שאני אוהב בחיים. אז הרב אמר לו, תשמע, אני מבין. הרב מכיר אותו, יודע שאם עכשיו הוא ייתן לנו לצאת מהישיבה, בבית הוא כבר לא יחזיק, מכיר את ההורים שלו, זה 10 אחים, כולם למדנים, ספץ, לא נשארים בבית הזה בלי ללמוד. הוא כנראה יגיע לרחוב, מהרחוב הוא כנראה יגיע לסמים, מהסמים הוא כנראה יגיע לפשע, מהפשע הוא יגיע לבית סוהר. וזה לא מה שהרב הזה מאחל לילד הזה, שהוא כבר כן מגדל אותו כמה שנים. אמר לו, תראה, נעשה עסקה. אתה לא תהיה בישיבה, אבל עדיין תהיה בישיבה. מה זה אומר? משאיר לך את החדר שלך בישיבה, משאיר לך את האוכל בישיבה, משאיר לך כל מה שאתה צריך, רק אתה לא חייב להגיע לשיעורים, אתה לא חייב ללמוד, אין לך ציונים, אין לך בחינות, אין לך כלום. ויש יום אחד תבוא, תגיד לי שאתה רוצה לחזור לתלם, אם תרצה, אתה גם לא חייב, תבוא ותגיד לי, בינתיים מה אכפת לך, יש לך מקום לגור, לישון וזה, וסגר את הפינה. אני אמר, וואלה, דווקא מגניב לי, כאילו, היה כמה ספסנים שקרצו לי, אבל עדיף לי חדר. וככה בעצם הילד נשאר אצל הרב הזה, היה בבני ברק אם אני רוצה, נשאר אצלו עוד איזה 5 חודשים, עד שהוא הרגיש שכאילו, וואלה חבל, אני פה, אני גר בישיבה, אני אוכל בישיבה, גם ככה אני לא עושה כלום עם החיים שלי, עכשיו שאני הולך לעבוד, אני לא עובד, לפחות נלמד, לפחות נחזור לתלם. הלך לדבר עם הרב, אמר לו, תשמע, אני רוצה להגיע לשיעורים של הבוקר, להתפלל וזה, אמר לו, בכיף, תבוא, תגיע וזה. ומפה לשם הוא באמת חזר, אבל הוא חזר כאילו בקו מאוד נורמלי שמתאים לו, כאילו מהרצון שלו, מהבחירה שלו, בלי כפייה, מתוך אהבה, אפשר להגיד אפילו. וזהו, זה לא שקרה פה איזה משהו מטורף מהסיפור הזה, פשוט הרווחנו פחות אחד שקלקל את עצמו.